בשעה טובה, בסימן טוב, מזל טוב, מתחילים עם פרק רביעי. שימו לב, חברים אהובים, איך הרב עליו השלום יוצר קשר של אמת עם נפש האדם. תראו איך הוא חופר וחופר וחופר ומגיע עד היסודות של היסודות של הנפש, ממש עד האושיות, ואיך הוא משנה את ה... דברים מהשורש שלהם, נגיד ככה. כלומר, אנחנו גורם לאדם להתעלות מאוד. בפרק ראשון, הרב קרא לזה קריאה לתלמיד, הרב התחיל לפתח שיחה ישירה עם נפש התלמיד. להסביר לו כמה מעלות יש לו, וכמה שמשמח בו, וכמה דרכו סלולה לפניו, וכמה עם ישראל כולו זקוק כל נשמה של כל הצדיק. ובוודאי שהוא צריך להיות אחד מהצדיקים של הדור, ואחד מתלמידי החכמים, ומגידי השמועה של הדור. הוא שולל מעיקרו כל צד של ייאוש, אלא אדרבה, מזרז אותו, יוצר לו חריצות גדולה, התלהבות גדולה, וחשק נמרץ מאוד. בפרק שני הוא מעורר את הקשיים שיש לו מתוך קבלת עול מלכות שמיים ועול תורה, בהתמודדות גדולה, אז הרב מתחיל לעורר, את הנקודות שקשיים שהם מתחילות להתעורר, הוא מתחיל לפרוח את הקשיים. יהיה קושי כזה, אז הנה זה התירוץ שלו. ויהיה דבר כזה, אז הנה זה המסלול שלו. והנה ככה, והנה ככה. וככה הוא מתחיל ליישר הרבה הדורים בנפש הבחור. כלומר, במילים פשוטות, אין תירוצים, אין על מי להתפנק. אלא אדרבה, אומרים בחסידות, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה. ועל אישו בדברי שקר, היה הבא שלנו, רבי יורם מיכאל זוכר אותו, זכות הגן עלינו אומר, נרפים אתם נרפים, על כן אתם אומרים נלכה נסבחה. אדם שבכל אלום התורה, פינוי צרה, הוא תאמין לי, לכתימת שחיתה, לזכת הרבים שאו לא חופות קשרים, כאילו עד עכשיו בלעדיך הולך לא חופות קשרים. לא הוגש לך מקסה התורני ביד, גם, כמו נתרוצים. אם נרפים אתם נרפים מעסק התורה, כן, אתם אומרים לך נסבחה. אחרי אתם רוצים כל מיני אלטרנטיבות שאתם רוצים, תכבד העבודה, תכבד לך עול מלכות שמיים. אל תחפש להתנער מזה. אנחנו למדנו, וזה גם הפתיחה של הפרק של היום, שאדם לעמל יולד, במדרש, מדרש כהת, אדם לעמל יולד, שאתה אומר לעמל, איני יודע איזה עמל. אם לעמל פה הכתוב מדבר, אם לעמל, של הגיעת בשר. אז אדם שזוכה לקבל עבוד תורה אמיתי, עול מלכות שמיים באמת, לימוד תורה לשמה, בהתמדה גדולה, בקדושה גדולה, אז אדם כזה בהכרח שהעול תורה הזה מציל אותו מכל שאר העולות. אבל שאדם אין לו עמל תורה, אין לו עול תורה. אז יש לו כל פעם כל מיני סגולות, כל מיני תעסוקות של דברים מזרים. אין מי שיציל אותו, אין מי שיפדה אותו. אז נכנס לעמל של העולם הזה. מסכן הגיע אחרי החומר, אחרי דברים. מסכן מחלים את הבשר. מה התרופה לזה? עול מלכות שמיים. וזה מעשה פרק שני הרב, מיישר את הקו עם הבחור. מסביר לו למה צריך להתאמץ. אמונה בהשם, ביטחון בהשם, תפילה בלי סוף. תכוון בתפילה בכל יכולת. אם קשה לך לפחות את הפירוש של המילים, תזכור. אם יש ספר מאוד מיוחד, כעולה תמיד, עולת תמיד כתב אותו, יש עולת תמיד של הארי, אבל יש עולת תמיד, כתב אותו גאון רבי שמואל הומינר, בעל עבד המלך. פשוט פירוש של תיבות התפילה, המילים, מה שאנחנו מוצאים מהפה, מסביר את זה, בצורה נפלאה מאוד, היה בה ממליץ בחום על הספר הקדוש הזה. ממש נפלא, לפחות פעם אחת לזכות לעבור עליו, ללמוד את הפירוש של המילים של התפילה. זה כל כך מתקן את האדם, כל כך מטהר את האדם. ואז הרב נכנס לפרק שלישי שלי, עיקרי מחלות הנפש ותרופותיהן. אחרי שכבר ברוך השם, ברור לבחור דרכו הסלולה, שהוא צריך להיות בעזרת השם אחד מגדולי ישראל, שהוא צריך להיות אחד מגידי השמועה, שהוא צריך לזכות להעמיד עולם על יושביו, שבונים עליו, הוא מבין את החשיבות שלו, הוא מבין את השליחות שלו. גם אתם שמים לב שברגע שאתה יוצר לאדם קשר ואתה יוצר לאדם שליחות ומהות, האדם מסור נפש על השליחות הזאת. אבל כשאדם אין לו קשר לדבר,
לא יהיה לו סיבה למסור את הנפש. אתה רוצה שאדם יצליח, אתה חייב שימסור את הנפש. אתה רוצה שימסור נפש, אתה חייב שהוא יהיה שותף. תשתף אותו. אנשים אוהבים למסור נפש, תדעו לכם. בפרט יהודי, יהודי אוהב למסור נפש בכל הכוח למען מטרה. עם ישראל, מסירות הנפש חקוקה במהות שלו. רק תשתף אותו. לכן א' ב' של הצלחה בחיים, א' ב' של הצלחה בהקמת מערכת, בהקמת משפחה, בזוגיות, בכל דבר, זה ללמוד לשתף. ללמוד לחיות בשיתוף. שיתוף זה א' ב', שיתוף למשל בינו לבינה. זוג שהוא נאמן אחד לשני. עם כל דבר, שותפים אחד עם השני. כל מה שקורה איתו, היא יודעת. כל מה שקורה איתה, הוא יודע. אני ראיתי את צדיקי אמת, בעלי ראייה, בעלי מדרגה, בעלי השגה, בעלי רוח הקודש. אני אומר לכם, זה לא יאומן כמה זה. היחידה בעולם שמכירה את כל המדרגות שלה, של בעלה, היחידה זה. גם איפה הוא נכנס, באיזה מבואות רוחנים. מכירה הכל. אין פינה נסתרת ממנה, יודעת הכל. גם מי העיבורים שלו, מי נמצא בו, מי ככה, מה ככה, דברי, הכל יודעת. אלא אם כן, לפעמים שזה מדרגה שמזירים לו מהשמיים, גם היא לא צריכה לדעת בשלב זה. עד שלב XY, גם היא לא צריכה לדעת, אז גם שם היא לא תדע. אבל אם אין נזרה כזאת ספציפית, היא מונחת בהכל. חיים בשקיפות, בדרך כלל זה ככה, בדרך כלל, בדרך כלל. יש מצבים שזה לא ככה, בדרך כלל זה ככה. תלוי, בדורות הקודמים עבדו בשיטה קצת שונה, ובשביל זה גם היו פערים קשים לפעמים. אבל מי שעבד ככה, ראה הרבה ברכה. גם השותפות היא גדולה מאוד. למה? כי ללמוד לחיות בשיתוף. אותו דבר, משפחה, הורים וילדים. כשאנחנו לומדים לשתף אותם, נכון? הם יסרו נפש בקשר לבית, בקשר למשפחה, בשמירה על המערכת. פתאום, אותו מערכת מתפרקת, למה? אחד תופס את העינים לידיים, לא משתף אף אחד. החוסר שיתוף מנתק אנשים. כי לא רואים סיבה למסור נפש. העולם טועה, יש כאלה טועים שאנשים עובדים בגלל כסף. יכול להיות שיש גם מניע שנקרא פרנסה או צורך, אבל לא בגלל זה עובדים. אנשים עובדים מצד רצון למסור את הנפש שלהם. אנשים אוהבים להתמסר למערכת. אתה תראה מערכת שמקים אותה לשם שמיים, ואנשים נרתמים, אנשים שותפים לעשייה, הם מוסרים את הנפש שלהם. גם ב-10 בלילה הוא יעזוב הכל ויבוא כדי שהדבר יצא בזמן. כדי שיספיקו ככה, גם ב-2 בלילה הם צריכים לנדד שינה, מנדד שינה, למה? כי האנשים מוסרים נפש. מסירות נפש זה במהות של יהודי. אלא מה? אדם צריך להיות שותף. העולם אומר שיש לאדם 4 גלגלי הצלחה. אחד מהגלגלים זה שיתוף. להיות שותף. הרגשה של שייכות. שאדם שלו שייכות זה דבר גדול מאוד. ובפרק השלישי הרב פירק את החלקים האלו בצורה מאוד נפלאה. תחיל לבנות שכל ישר, תחיל לעורר הנקודות שעלולים לצמצם את נפשו של הבחור, מסביר למה צריך קודם כל לפנות את הפסולת מהנפש, למה לפנות את הקימון והתכונות הרעות, המידות הרעות, ואז כאן דיברנו על ניקיון, אחר כך על טהרה, שזה שני שליש ביד האדם, ואחרי שיש שני שליש הכנה ביד האדם, יבוא השליש העליון של הקדושה הבאה מלמעלה, ניקיון וטהרה תלוי בעבודת האדם מלמטה. אבל החלק הבא, קדושה, באה מי למעלה. לפי מה יזכה אדם שאור הקדושה יאיר בו? לפי כמות, הכוח, היכולת והעוצמה של ההכנה מלמטה. שככל שתהיה הכנה גדולה יותר, גם ההשגה שתבוא מלמעלה תהיה בהתאם לכך. בדרך כלל זה מאוד בולט יותר בעבודה של הצדיקים, זכותם מגן עלינו. שהם מתמודדים בכל מאודם בעבודת השם. הם לוחמים בכל הכוח, לא לפספס יום ולא שעה ולא רגע. בכל מיני מדרגות עליונות, ככל שהם עולים יותר, מתגברים עליהם קשיים יותר. ותמיד אחרי קושי גדול, נפתחים פתחים רוחניים. פתאום כמה דלתות של השגה, כמה פתחים עליונים מאוד, אין כמוהם בעולם. מכאן הרב נכנס לפרק רביעי, שפה הוא מתחיל לפרק, את מחלות הנפש, היינו את החולשות שבנפש, ואת סוגי החולשות, ודרכי ההתמודדות איתם. כגון, הראשון לכולם, העצלות וההתרפות,
ותרופתן. אדם קרוב אצל עצמו. התורה הקדושה אומרת, יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים, ויער מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה, אבל ויהיה את שכמו לסבול, ויהיה למסובת. יששכר זה שבט שנקרא שבט של התורה. יהיו עמלים בתורה. אז נכון שקדוש ברוך הוא פרק מעלים את העול הכבד והגדול של הפרנסה. אדם צריכים אצל הפרנסה, הם לא כל כך היו צריכים לתרדה הזאת. למה אחיהם זבולון? כי בא עליו את הפרנסה של יששכר. היה להם חתונה ביחד, היה להם חיבור טוב ביחד. זבולון ידע אנחנו קיים בבוקר בשביל יששכר. היא הרוויח 100,000 שקל, חולק עם יששכר. שכר 50, אני 50. יש 50 צ'קים, 50 במזומן. יששכר 50 במזומן, אני את הצ'קים, אני אתגלגל איתם. תמיד יששכר ראשון. הרוויח 1,000,000, חצי מיליון של יששכר. הרוויח 1,000,000,000, חצי של יששכר. לא עלה משכר חצי. אלו יושב הדעת. אז מי ממהר? מי רץ אחריו? והער מנוחה כי טוב, יש לו את כל הגשמיות, עולם הזה, יכול להתענג, תישן, תאכל, תהיה מבסוט, תקייף, אבל את הארץ כנעימה, יש הרבה תענוגות בעולם. הארץ זה גם רמז לאישה, נקראת אישה קרקע עולם. לך תתעלס באהבים, לך תתעלס בכל מיני חמדות, כל מיני צהבות. אין לך לחץ, אין לך מי שרודף אחריך, אין לך מי שמכה בך ורודה בך, אין לך לחץ להספיק כלום. אבל ויית שכמו לסבול עול תורה, כי למד שאדם לעמל יולד. אם לא עמל של תורה, בעמל של בשר. אם לא עמל ויגיעת בשר, בעמל של היסורים השם ישמור. ויער מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה, יש אישה מתוקה לידו, אישה נאמנה, יפה תואר, לך תתגלגל כל היום כל מיני עניינים. ויית שכמו לסבול. לסבול את מה? את עול תורה. לסבול את מה? את עול נשמות ישראל. להנהיג אותם נכון. להוליך אותם נכון. ויער בסבלותם. תכונה של מי? של מנהיגים. כאן תלמדו שיש רגיש ויש רגשן. היום העולם הפך את המשמעות. היום לרגיש קוראים רגשן, לרגשן קוראים רגיש. רגיש זה תכונה שמאפיינת מנהיגים, שהוא רגיש למען הכלל. רגשן זה אחד שנפגע מכל דבר, נעלב מכל דבר, נפגע מכל דבר. זה נקרא רגשן. היום לרגשן קוראים רגיש, זה לא נכון. רגשן זה אדם רגיש שרגשות שלו עודפים נגיד בעדינות, כל דבר קטן מחליש אותו, מעורר דאגה, אבל רגיש זה תכונה של מנהיגים. משה רבנו גדל בארמון. אין מצד היותו בארמון נסיך, לא צריך לעבוד. ואין מצד היותו שבט לוי, גם שבט לוי לעבוד במצרים. לפני הסיבות אולי צריך להגיע לזירה של העבודה. ועם כל זה, עוזב את הארמון, ויגדל משה, ויצא לך, ויער בסבלותם, ויער איש מצרי מכה שברים מאחר. ויער בסבלותם, למה, למה, איזה סבל? מה, מי קרה לך? מה זה מי קרה לי? האחים שלי עובדים קשה, האחים שלי מקבלים מכות, ואני יושב בשקט, רגוע. שבוע שעבר היה מלחמה כאן, באזור שלנו, של הדרום. יש מקומות בארץ, כמו ירושלים, שלכל זאת לומדים הרבה הרבה תורה. אמרת מלחמה? את מי זה מעניין בכלל? מה הקשר? אני לומד. אני לומד. זה בכלל לא הפריע להם. ויש יהודים אחרים, מידך מאוד פשוטים, שהם היו תרודים 24 שעות, איך אפשר להקל על יושבי הדרום? במה אני יכול לעזור להם? מה אני יכול לשמח אותם? מה אני יכול להרפות את הנפש שלהם? אתה חושב שבשמיים לא מכירים בזה? זה הבדלים של מיליארדי קילומטרים. זה האגואיסטיות שלו, לא תביא אותו לשום מקום טוב. התורה שלו מקסימום תנפח אותו, עוד איזה 3 קומות, שיתפס כאן בעולם הזה. למעלה מי יודע אם בכלל יפגע משהו. אבל הידיע הפשוט הזה, שכל שנייה חשב על האחים שלו שבצרה.
הוא חי אותם, הוא חש אותם. אותו רגע הוא נכלל בכלל כל כלל ישראל, מה אתה חושב? אז ההוא שם עשה מצווה, הוא גם נהנה מהמצווה, כי הוא בכלל ההוגה, מה? להבדיל, אני עכשיו נוסע למירון. עם האוטו. כשאני נוסע, אתה יודע שגם הגלגלים של האוטו הגיעו למירון? אתה יודע שגם הכיסא? וגם המזגן של האוטו הגיע למירון, אתה יודע? זה מקשה אחת. אבל אתה יודע שגם החליפה שלי הגיעה למירון. גם הכובע שלי הגיע, גם הנעליים. למה? זה מקשה אחת, זה יחידה אחת. אתה נכלל בכלל ישראל, אתה נהיה חלק מהאיברים של השכינה. אז איפה שהשכינה עולה, גם אתה עולה, כי אתה שמה, כי אתה חלק ממנה. ושאתה יש ודבר נפרד, אז אתה כאן, אבל היא שם. אז אתה לעולם לא תוכל להגיע לאותו מקום של השכינה הקדושה. וזה מה שראה יששכר. יששכר חמור גרם. החמור, יש לו קבלת עול מן כמוה. בעל הכנעה שאין שני לו. החמור, יש לו טבע, מהאלף ככה למדתי מהפיקוד של שלה באהוב, זכור לטוב רבי יוראי מיכאל, האהוב הנערץ, זכותו להגן עלינו. זה אומר ככה, חמור יש לו טבע, תעמיס עליו מסוי. כמה? עד שיפול. הוא אף פעם לא אומר לבעלים שלו, זהו אין לי כוח. הסוס מורד, הסוס משתולל, מתפרע, פורק. אבל החמור מוריד את הראש כמה שתשים עליו. אם הוא קרס ב-600 קילו, אחרי אתה עדיין ישים עליו 500 קילו, הוא ישרוד, יחזיק. כבד, לא נורא, מתמודד קצת, הכל בסדר. אף פעם לא תשמע סיוס. אותו דבר, יששכר. בא לעבור לתורה, אבל לא היה לו לחץ לזה. לא היה צריך בשביל איזה מבחן של הרבנות. אולי צריך לתורה לתורה בשביל איזה פרנסה. לא, לא צריך את זה. יש לו אישה טובה, יש לו חומר, יש לו גשמיות. אבל הוא אמר, אני צריך לחשוב על כלל ישראל. רובץ בין המשפטיים, ויער מנוחה כי טוב, כל תענוגות עולם. את הארץ כי נעימה ובית שיכמו לסבול. להיות שותף עם המשרד, שותף מסע השכינה. כל דיין שדן דין אמת להם איתו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא מעשה שמיים וארץ. הוא שותף לשכינה הקדושה. ויד שיכמו לסבול, ויד למס עובד. מתוך זה השתבח שמולד, תראו מה קרה עם יששכר. כל שבט זכה להעמיד 3, 4, 5, גוזמה 6, ראשי סנהדראות. יששכר העמיד למעלה מ-200 ראשי סנהדראות. מבני יששכר, ידעי בינה להיתים, לדעת מה יעשה ישראל, ראשי 200. מי גרם לו? מי גרם לו להיות בכמה עשרות רבות מכל השבטים? זה קבלת עול שלו שהייתה אמיתית. ולכן הראשית והבסיס, ההתחלה והיסוד, לכניסה לכל המדרגות הרוחניות הגבוהות העצומות, זה קבלת עול. לכן שמתם לב אחריו בנה. בהתחלה הוא ניפח את הבחור. הוא הסביר לו כמה השליחות יש לו בעם ישראל, כמה הוא נחוץ, כמה הוא חיוני. הם מתקומים כשהם שעומדים בדרך, הוא מתחיל לפרוק אותם. וכאן נכנסים לנקודה. מי שזוכה להיות בעל קבלת עול, הוא חוסך את כל הבעיות. כי אחרי שיש קבלת עול, יש חריצות. בואו ניקח דוגמה מעולם העשייה. השם ידבר בירך אותך, לעשרה ילדים השם ישמור עליהם. תמיד יהיו בריאים, שלמים ושמחים. אתה יודע, בחמישי לחודש יורד משכנתה. בתאריך ההוא יורד חברת חשמל. והמכולת, וההוצאות האלו, הוצאות האלו, אתה אומר בלי הנהרה. אני צריך 15,000 שקל לחיות, לגמור את החודש. שמע, אתה לא יכול לשחק. אתה לא יכול לשחק, יש לך מחויבות. יש לך שכר לימוד, יש לך משכנתה, חשמל. מגיע 3-4 בבוקר, יש לך קוצים במיטה. אתה חייב לקום. אתה הולך, מתפלל, תופס כמה דקות, איזה קביעות, משהו. יאללה, 7 בבוקר, אתה כבר בעבודה שלך. אין לך זמן. תגיד, שמע, אני עייף, מפהק, זה עייף אחר כך, שבת מנוחה. 6 ימים תראה את אדם רץ, למה? צריך להספיק, הנה הולך לשוק, הנה קונה, הנה מוכר, הנה מרים, הנה נושא, הנה סובל מפה, לוקח מפה, מוביל לשם, למה? צריך לעמוד בהתחייבות שלו. יש לו התחייבויות, הוא צריך לעמוד בהתחייבויות. מה אתה רואה כאדם? חרוץ. תאר לך אותו אדם שצריך 15,000 שקלים. ישן עד 10 בבוקר, יפהק עד 11, חכה עד 1 יתמתח, גם יניח תפילין, מה הוא נותן, איזה תפילה, איזה משהו, שום דבר, יבש,
יבש מכל דוחן. רק אגם, תחיל את היום שלו, כבר הגיע השקיעה, כבר זה. מה התלונן? שהמצב קשה? בטח המצב קשה. לא ראינו אדם בעל קבלת עול, שהוא עצל. אדם בעל קבלת עול, אדם רותח, לא יכול לשבת. יפעל בכל כוחו, בכל מודו. אז יש אנשים שחלק שהעמל שלהם זה פיזי. אז תראו אותו מרים, נושא, סבל, נהג. יש אנשים שהעמל שלהם זה הגיעת מוח. כל מיני אנשים מפתחים כל מיני דברים במוח, בשכל, מחשבה. אז גם זה עמל גדול. היא הגיעה גדולה. ידע ששריפת קלוריות הכי גדולה בעולם, זה שריפת קלוריות של המוח. מוח שעובד חזק, השריפת קלוריות שלו זה בלתי ניתן לתאר. זה כמות שלא לא ניתנת. לפעמים זה פי כמה עשרות מאדם שעמל פיזי, אדם שיעשה כושר, יעשה הליכה ויעשה כל מיני אתגרים למיניהם. זה אפס קצהו, אפס קצהו, לעד כמות השריפת קלוריות של מי שיגיע במוח, יגיע בסוגיות, יגיע בדברים חריפים. עמוק מאוד. זה לא משחק. אז התורה לא משנה, בין מהי גיסה ומהי גיסה, עמלים, עמלים בכל כוחם, כי יש לו התחייבות. אז מה התורה כאן? שהוא חרוץ, הוא זריז. אמנם שאדם אין לו קבלת עול, מה השלב שיהיה לעולם אחרי קבלת עול? זריזות, חריצות. אדם שאין לו קבלת עול, מיד תראה עצלות וכבדות. זה לעולם נרדף. לכן שימו לב, ארוך חיים הקדוש, זכותי הגן עלינו, שהביא את התנאים לעסק התורה. אמר שלושה תנאים. מהראשון, ויישום רפידים. ניסוע מהרפיון. מה זה מהרפיון? מהעצלות והכבדות. לכן תשימו לב, דווקא בגיל הנאורים, שכל המערכת ההורמונלית מתחדשת, והגוף נהיה בוער כמו לפידים. כמו לפידים הגוף בוער. ופה זה בחורים, נערים בגיל 14, 13, 14, 15, הם פה עוד יוסף, כמו מיקסר. מערכת עובדת פול טיים. מי שהמוח שלא תוכל את עצמו כמו מיקסר, משהו לא תקין במערכת. אתה תלך לישיבות, חדר אוכל, בגיל הזה כמו ישיבה קטנה, שיעור א', שיעור ג', גיל 15-17, תסתכל מה קורה בחדר אוכל, יושבים שישה בחורים בשולחן, מביאים כיכר לחם טרי לשולחן, אחרי שלוש דקות, היסטוריה כיכר. שלוש דקות, לא... שלוש דקות, היסטוריה. עד שזה הניח את הכיכר, אחרי ארבע דקות השני מניח את הכיכר הבא כבר, לא... לא מרגישים, אנחנו היינו בחורים בישיבה, היה מגיע מגדל ככה, כמו מגדל אייפל, שלוש ארבע מגדלים של ארגזי לחם, ענקים, כל לילה. היה טרי. היה לנו מכונה של חיתוך לחם כזאת. היה לפי התור, לא... פעם חותכים את הפרוסות לאורך, פעם לרוחב, אבל... מחנה משותף לא נשאר כלום. אבל זה הגיל. אבל אחר כך, המוח היה עובד 12-13 שעות, כמו טרקטור. כמו טרקטור. אנחנו למדנו שנה ראשונה גיטין, ב-9-10 חודשים בחרנו אותנו על כל גיטין. כמעט על סיכה. זה לא, ככה כולם, לא, הביאו את כולם. היו אוכלים טוב, ואחר כך כמו בולדוזרים גם בלימוד. זה הגיל, אין מה לעשות, זה מיקסר עובד. הכל עובד, גם המוח, גם הגוף. אבל דווקא שם אתה פתאום מגלה, עצלות, פחד. אבל אם אדם יעצלן, יהיה לו נקיפת מצפון. מה אני כזה בטטה? מה אני כזה נחות? תראה פלוני, תראה אלמוני, אתה נאמר קינה, ספרים אותה בחוכמה. אז הוא נותן לו גם תירוצים דחוקים על כל אחד. אתה יודע למה הוא? או, יש לו בעיה כזאת, הוא ככה, הוא ככה. העיקר שהמצפון שלו לא יכאב, אבל נשאר בעצלות. למה זה? בגלל שאין לבחור קבלת עול. אבל אם היה לבחור קבלת עול אמיתית, הוא היה חרוץ, הוא היה זריז, זריז נזכר, זריז נזכר למלאכתו. אבל בוא נשאל שאלה יותר יסודית. למה אין לו קבלת עול? אז למה הוא לא חרוץ? למה הוא לא זריז? כי אין לו קבלת עול. ולמה אין לו קבלת עול? כי אין לו הכנעה. רק כשאדם מגיע לידי הכנעה אמיתית, הוא יבוא לידי קבלת עול. תראה, בעל משפחה, בכוונה נקעתי דוגמה של בעל משפחה, כי זו דוגמה הכי קלאסית. מצד אחד, השם נתן לו מלכות. יש לו אישה טובה, יש לו ילדים טובים, משפחה חשובה. מצד שני, יש לו הכנעה. יש לו עול, יש לו התחייבות, הוא לא יכול לשחק. הוא לא יכול לשחק.
יש לו התחייבות. ההתחייבות הזאת מביאה אותו לידי הכנעה. הוא תלוי בהשם יתברך. אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אין לו נעם בלי שעין. אלא אבינו שבשמיים, אין שום דבר. צד אחד, כולו אמונה ותקווה. צד שני, הוא לא ישאר בטל. הוא פועל בכל מאודו להדביק את היעדים. אז יעבוד עוד שעה, ועוד שעתיים, עוד חמש שעות. אבל מה שצריך להגיע הביתה, הגיע הביתה. תראו איך הרב תומן את כל ההקדמה הארוכה שאמרתי לכם, בתוך משפטים. עכשיו רק תקראו איתי, ותראו כל מילה כמה היא תומנת אוצר בלום בתוכה. פרק רביעי. מחלת העצלות וההתרפות ותרופתן. העצלות היא המחלה היותר מזיקה והיותר מצויה בנערים. אבל כמו כל החסרונות, כן, גם היא שונה בנער לנער. יש נער שהוא עצל גמור, בטטה. אמרנו פעם, כל אדם נברא מורכב מארבע יסודות. אש, רוח, מים ואפר. כל אחד מארבע יסודות יש בו שלוש מצבים. יש בו מצב קשה, בינוני, קל. כלומר, אם אני מחלק את זה לטבלה, תציירו לעצמכם טבלה, ארבע טורים ושלוש קומות כל אחת. אז זה 12 נקודות. יסוד האש, יסוד המים, יסוד הרוח, יסוד האפר. אש, רוח, מים, אפר. עכשיו, בכל אחד מהם אמרנו קשה, בינוני, קל. כל אדם מורכב מארבע יסודות. אלא שיש יסוד חזק יותר אצלו. למשל, יש אחד שיסוד האש שלו חזק. יש אחד, דוגמה, יסוד האפר שלו חזק. עכשיו, גם יסוד האפר, אז יש במצב קל, מצב בינוני, מצב קשה. אתה תראה את זה, דווקא פה, אתה תראה הרבה הרבה הבדלים. אז נכון שהטבע שלו מושך אותו לכיוון מסוים, אבל גם צריך לפעמים לדעת, להתגבר גם על הטבע, להטות את הטבע. וזה הנקודה עכשיו. אוהב לישון הרבה, ללכת בטל, וכל העבודה עליו למסע. אין לו כוח, אין לו כוח, אין לו כוח. רק לאכול יש לו כוח. תירוצים שונים לנו כל דבר. כמו שאומר הפסוק, אמר העשל, שחל בדרך, הרי בין הרחובות. תמיד הוא צדיק בעיניו. הוא באמת מצוין. למה? הוא חייב להשתיק את המצפון. איך הוא להשתיק את המצפון? ליבו מלא תירוצים. הוא מוצא תמיד חסרונות. כולו מלא תירוצים. הוא חודש גדול ממנו בעובד. תמיד מוצא חסרונות. ולמה הוא מוצא כל החסרונות בזולת? כדי ליישר את עצמו בליבו. הוא לא יתבייש, הוא לא יתקנה בהם. השינו עובד כעבודתם. אתה רואה בלי הנהרה, בחורי חמד, מתחילים לקנות דפי גמרא, בעמל והגיעה, סוגיות אחת אחרי אחת, בדרך השם, באהבה, בשמחה, בחשק. ואף אם מתחזק לפעמים, הוא מתאמץ לעבוד, עד מהרה ילאה. רק שבוע או שבועיים מן התחלת הזמן של חורף או הקיץ, לומד בהתמדה ולא יותר. ואם חס ושלום יש בך מידה רעה זו, עקור נא אותה עד מהרה, עקור ושרש אחריה, מעושה ובזויה היא, קרקה בעצמות, את הכל מחלה. אתה רואה איפה הוא תוקע את האדם בכל מיני מרעין בישין. מה תוקע אותו? המציאות הזאת שהוא לא יכול להתקדם. למה הוא לא יכול להתקדם? יש מי שמעכב בעדו. מי מעכב בעדו? העצלות. אלמלא היא, אדם היה עולה ומתעלה, 1,000 מעלות קדימה, 1,000 ידות, אבל יוצרת את כל ההשגות. עכשיו תראו איך הרב מתחיל לפתח שיחה ודרך גישה אדירה לליבו של הנער. ענה לי בחור עצל. איזה מחמאה. במה יפה כוחך מכל העולם? במה אתה עדיף על כולם? תראה כמה כדור הארץ גדול. תראה השמש, הירח, כוכבים, עובדים את עבודתם בלי הפסק. תגיד לי, פעם ראית ששמש יצא לחופש? ראית ששמש יצא לבין הזמנים? אתה יודע מה? היא לא עשית לחופש. היא אומרת, רק נגוון קצת. במקום שאני אזרח במזרח וישקע במערב, אני אזרח במערב, ישקע במזרח, החליף מסלול. אני אזרח בצפון, ישקע בדרום. אולי אני אחליף כיוון, לא? קצת חופש, קצת לגוון, קצת לרענן. 5,780 מתקתקת יום אחרי יום, יום אחרי יום, בלי יום אחד מנוחה. כמה אנשים זזו תחתיה, כמה הלכו, כמה חיו, כמה נולדו, כמה מתו. היא המשיכה באותו מסלול, היא לא מתעייפת. היום כל חודשיים עבודה, צריך 3 חודשים פגרה.
אבל למה? כי אנחנו לא מונחים במקום שלנו. תסתכל השמש, הירח, עובדים את האדם בלי הפסק. אתה חושב שהשמש שוקעת כאן, אני הולכת לישון? אה? מה פתאום? משיכה לעבוד. היא בצד השני עכשיו של הגלובס. עכשיו אצלנו מתחיל הבוקר, מה נראה לך? היא עובדת, מאיפה היא באה? היא באה ממשמרת. היא עוד לא מסיימת שם, היא מתחילה כאן. היא כל הזמן עובדת, היא כל הזמן מחיה את העולם, היא כל הזמן מתפקדת. אין לה רגע אחת של הרפיה. עובדים את האדם בלי הפסק, אף את הארץ. האדם החורשים, מסדדים, זורים. והיא את כוחה ולשדה, או לשדה, נותנת, אבל לשד, כמו לשד השמן. אין בעבודתה שפקד השם עליה לצמח ולגדל. השור, הסוס וכל הבהמה, כולם, בכל כוחות הם עובדים. כל הבריאה מתפקדת, כולם עובדים. ורק הבריות המזיקות, חיות הדורפות הן, הן הולכות בטל. הכתרוף לדרוס זה, זה התעבו. ולמה זה תהיה אתה כאחד מהם ללכת בטל? באמת, למה הרב הביא כאן משל של חיות טרף? כי זה המציאות שהבטלן יוצר בנפשו. תבדקו אדם שיש לו הרבה עול, יש לו עומס, אין הזמן לעשות שטויות. כתב הרמב״ם, הלכות איסורי ביה, כף ב', סוף איסורי ביה. אין יצא הרע, מחשבת הרעיות, שואלת להם בלב ופונה מן החוכמה, למה? אין לו זמן. שאין זמן, לא חוטא. כשאין זמן, עושה הרבה שטויות. הכרנו אנשים שעבדו במפעל 40 שנה. 40 שנה נראה לי לא יחור פעם אחת להורדה. היו נפלאים מאוד, בעלי מסירות, לא היה להם זמן לנשום. כשהם יצאו מהעבודה, 4, 5, 7, 8 אנשים החליפו אותם. אחד למד איתנו פעם, שיצא ממסגרת שהיה לפניו, שישה אנשים חלקו בתפקיד שלו. וכל השש לא היה להם זמן לנשום. הוא עשה הכל לבד. אבל אחרי שיוצא, הולך הביתה, שבועיים, עושה כמה טעויות שצריך 40 שנה לחפר עליהם. עוד 40 שנה נוספות. למה פתאום היה הרבה זמן? כשיש לו עוד תורה, אף פעם אין לו שטויות. אבל אותו הולך בטל, הוא נופל עמוק עמוק, בבורות נשברים בשם שמו. שם השורש והמקור לפגם הברית. שם השורש המקור לכל הנפילות, ליצרים רעים. תאוות רעות, תאוות זדוניות. משם נסתם, כל החלק טוב. ומשם אדם, רק בארונות יורד מדחי אל דחי. זה צער גדול. כשמתחיל הכדור שלג הזה של הנפילה, קשה מאוד לצאת ממנו. קשה מאוד לצאת ממנו. איפה זה התחיל הכל? השורש שלו בעצלות. איך פותרים אותו? הריצות. לכן התנאי הראשון לעסק התורה זה הזריזות. זו הסיבה שהרב הביא משל של הטרף, שחיו טרף, שהם שואפות רק לטרף. אתה יודע מה שנכנס לגלגל הזה של העצלות? מפה נופל מיד לכל התאוות הרעות, מפה נופל לכל הפגמים הקשים והאיסורים החמורים של העריות, והוויזריות לגילי העריות, וכל מיני גזל והעריות, נפשו של אדם החמדתן, ומשם מסכן נסתם ליבו, נאטם ליבו, מכל אחיזה הרעה. תנו רק איפה לתרוף ואיפה לדרוס. בתורה ששם הנפש בהמית מתחילה להתפתח, אבל בקצב מהיר מדי ומסוכן מדי. ראינה, חכמנו זכרונם לברכה, בכל עבודתם הגדולה שעבדו מסירת הנפש. עוד הוסיפו לעורר את עצמם לקחת מוסר מן העולם. אליעזר, שמי אמר וקדימו לבוא לבית המדרש, קודם שבו הוא שאר הרבנן ותלמידים. ואחר לצאת, אחר שכבר כולם יצאו. היה תמיד מגיע הראשון, יוצא האחרון. מעולם לא הקדימו אדם לבית המדרש, ככה אמרו בגמרא. כל מקום, פעם אחת רב בבוקר מוציא הזבל והתבן ועובדי השדות. אין לו שאלה, פינוי, תבורה, שתיים בלילה כבר תראו אותם רוצים אחרי הפחים, שקימו להם לעבודתם, כבר יסר את עצמו למור, הם, לעבודתם האידיוטית, לפינוי פחי השפע, הם קמים כל כך מוקדם, ואני בעבודתי את השם יתברך, למה זה איחרתי היום? איזה טענה קשה, תראו איפה הוא הוכיח את עצמו, בזה כי הוא ידע שפה, המקור והשורש והיסוד לכל המדרגות, לכל ההשגות, לכל המקומות הנפלאים. חנסו לפספס את זה. והתבוננה גם אתה, בניי עובד בכל היום על גפי מרומי הבניינים במסירות הנפש, על הפיגומים,
עולה ויורד ומוסר נפשו. אבל פתאום אתה רואה עומד בניין לתפארת, 50-60 קומות, ענק. נהיה שירות לכל העולם. אתה רואה העיקר, עובד את אדמתו, מזיע, מתאמץ, חורף, קיץ, מתגלגל באדמה. העבודות פרח, אבל פתאום תראה איזה יבולים, משתבח שמו שולחן שבת מלא כל טוב. אתה רואה העולם כולו עמל. כמה זיע, כמה כוח מאבד אותו, אותו עיקר, אותו עמל. כמה זיע, כמה כוח מאבד אביך עד שמוצא את פרנסתו גם בשבילך. כמה אבא ואמא חושבים עליך, כמה הסביבה שלך דואגת לך. שמתן לך אישה טובה, תחשוב כמה היא חושבת עליך. פעם ראיתי, תעשו הקבלה. אדם יוצא בבוקר מהבית שלו נגיד ב-4 בבוקר. חוזר נגיד ב-6 בערב. הוא היה 14 שעות מחוץ לבית. תוך 14 שעות, אולי פעם, אולי פעמיים, נגיד 3 פעמים נגיד, יצא שחשב על אשתו. אשתו, אם תרכיב למונה על המוח, כמה היא חושבת עליו, ב-14 שעות עלו, היא חשבה עליו בערך 700,000 פעם. כל תנועת יד שלה, זה בעלה. היא פותחת העיניים, מתארגנת, שאם בעלה יבוא יראה אותה, שיהיה לו שמח, שיהיה לו טוב, שישמח בה. היא שוטפת כלים, שהוא יבוא יהיה לו נעים. היא מפעילה מכונת כביסה, שיהיה הכל טוב, שהבעל ישמח. כל תנועה שלה היא חושבת עליו. ואחרי 14 שעות, היא כבר 600,000 פעם חושבת עליך כל היום. היא כל מה שהיא חיה זה למענך. גם היא אוכלת כדי שתבוא, תהיה מיושבת. כל מה שהיא עושה זה... הכוח המניע שלה זה בעלה. אחרי תראה שהנושא הזה שבין לבין הפגום, מערכת היחסים נהיית בטטה. אין לה סיבה לקום בבוקר. אין לה סיבה לקום בבוקר. כי שם בטבע שלה, היא תפוסה אחרי בעלה והיא נאמנה מאוד, מאוד נאמנה. אחרי 14 שעות, שהיא כל כך הרבה משקיעה בך, ואתה בא הביתה ולא זורק כמה מחמאות מהשבול, זה אכזריות. זה סוג של התעללות. זה חריף, אבל זה מדויק. אחרי אתה מגיע, קודם כל לא מגיע עם טלפון ביד. טלפון, לפי שאתה מגיע הביתה, תשתיק אותו, זרוק אותו באיזה כיס, ותשכח אותו. אני יש לי טבע, או שוכח אותו בכוונה באוטו, או משתיק אותו, זורק אותו בחליפה, ומוריד את החליפה שאתה עולה אותו. כך גם הוא מזמזם, לא מרגיש אותו. לא, לא, אז מה קרה עוד שעה? מי שצריך אותי אם להגיע אליי, עכשיו יגיע אליי עוד מעט. לא, ישיג אותי, אתה אומר, לא, בסדר. בדרך כלל דווקא זה, אחרי שהעולם מתרגל, נהיה שקט. אבל אז היא יודעת שהיא הכי חשובה בעולם. זה מאוד חשוב. ותראו כמה עמלים, כמה הגיעה יש. תבוננה גם אתה, כמה אבא ואמא, כמה כוח משקיעים בך, שמים פרנסה, כל בני האדם עובדים, זה עד שמוצא את פרנסתו, זה בראשו עובד, זה הגיע, זה בעבריו, כולם בעבודה, את כל גוף המפרחים, ואתה תלך בטל. כלומר, מה קרה? שמתם לו מה רב מסע? אתם שמים לב? הרב לקח כאן מציאות, תשימו למועסה כאן, הוא הביא משל של השמש, של הירח, של גורמי השמיים, של האדמה, למה? למה עושה את זה? שמיים וארץ, ארץ אדמה ושמיים, ואדם עליה בראתי, הוא לקח את כל היקום, שימו למועסה כאן, זה חריף מדי, הוא לקח את כל היקום עם כל הבני האדם, את כולו הרכיב שם במקום אחד, לקח את העצלן, העצל הזה הפריד אותו מהעולם, עכשיו בא לה בשאלה. מה קרה לך? מה אתה נפרד מכדור הארץ? מה אתה הולך נגד העולם? תשימו לב. כולם עמלים. זה בראשו, זה בעבריו. כולם בעבודה, את כל גוף המפרחים. אתה תלך בטל? מה אתה נפרד מכל כדור הארץ? מי אתה? למה? ואז, למה זה יקללוך שמיים וארץ? קרא זה אל זה למור. ראינה, אנחנו וכל צאצאינו כפי אשר הפקידנו אלוהינו, אדוננו בראנו לעבוד. לעשות ולעבוד, כולנו עובדים. השמש זורחת, במהירה לעולם, במרפא בכנפיה, והרוח מנשבת, והגשם יורד, ותללי חיים נמשכים לעולם.
והעולם מתפרנס, והעולם חי, והעולם שמח, והעולם גודל, והעולם מתפתח, וכולם ממילים והגאים, ואתה, הבחור הזה, מתעצל, ועל כולנו מתגאה ללכת, בטל. וואו, סתירת לחם מצלצלת. מה הוא עשה כאן? שמתם לב? הוא עוקר את הדבר מיסודו. הוא יוצר מציאות שהאצלן, מה הוא? מציאות של דבר נפרד מהעולם. אז אם כן, הוא מחבל לעולם, הוא מזיק לעולם. לכן, הרב עכשיו מתחיל לעבוד על איך אנחנו עוקרים את החולשה הזאת מיסודה, ואיך אנחנו יוצרים מציאות של עמל והגיעה בלתי נילאים. זכת תמיד לעשות רצונו כרצונו, עובדו בלבב שלם, אמן כי רצונו.